מזמור ח' למנצח על הגיתית, מזמור לדוד. אדוני אדוננו, מה אדיר שמך בכל הארץ, אשר תנה הודך על השמיים. מפי עוללים ויונקים יסדת עוז למען צורריך, להשבית אויב ומתנקם. כי אראה שמך מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת. מה אנוש כי תזכרנו, ובן אדם כי תפקדנו. ותחסרהו מעט מאלוהים, וכבוד והדר תעטרהו. תמשילהו במעשה ידיך, כל שטה תחת רגליו. צונא ואלפים כולם, וגם בהמות שדי. ציפור שמים ודגי הים עובר אורחות ימים. אדוני אדוננו, מה אדיר שמך בכל הארץ.